עכשיו. יפה, והפעם בשביל להיות, לעשות את זה ככה יותר מעניין. אגב, מרק, אתה יכול לשאול אותו בפרטי, מה שכתבת לי, אבל כדי לעשות את הפתיחה הנחמדה, אני אעשה מוזיקה שנראה איך תשמעו אותה, אני מקווה שכן. מרק, תגיד לי אם זה עינון אם כן. רגע, הנה. שומעים, שומעים. ברוכים הבאים לעוד מפגש מתמודדים עצמאית, סדרת מפגשים של ראי טיר, וזה איזושהי יוזמה. איך הייתה הפתיחה? חני, אני רוצה לשמוע אותך, או מישהו שהוא ככה קבוע, דימה, איך הפתיחה? טובה? יפה, מקווה שכן. אחלה פתיחה, אבל הווליום טיפה יותר חזק שיהיה. ככה שיהיה טוב מאוד. רפי, אתה צריך פשוט לנגן את זה פעם הבאה, זה יותר אותנטי. טוב. לא נמצא. אז רפי, אגב, מרק רוצה לשאול אותך משהו בפרטי, תראה איתו. בכל מקרה, חברים, ברוכים הבאים למפגש נוסף של מתמודדים עצמאית, סדרת מפגשים שיזמנו ברייט היר לתקופת הקורונה. חלק אחר כבר שמעתם אותי אומר את זה, אני אומר את זה בכל מפגש. אנחנו ברייט היר, המהות שלנו היא לאפשר עצמאות במרחבים ציבוריים. ומה לעשות שעכשיו הדרישה היא להיות יותר בבית, וכמה שפחות במקומות כאלה, וניסינו לחשוב איך אפשר בכל זאת לתת ערך. ככה הגענו לרעיון הזה של סדרת מפגשים. אנחנו נפגשים בכל יום בשעה 4, כמו שאמרתי מקודם, אנחנו פותחים את החדר כבר בדרך כלל ב3:30, ככה ששווה להקדים, כדי שלא נצטרך להתעכב בהתחלה. וכל פעם אנחנו מנסים להביא את האנשים המעניינים ביותר שאנחנו מסוגלים להגיע אליהם, כדי לשמוע וללמוד ולקבל השראה. אני טיפה ככה אולי אגיד בתור התחלה את המפגשים שקרובים לנו להשבוע, הייתם אומרים לקבל את זה במייל, אני מניח שחלקכם קיבל, אבל לטובת אלה שלא, ואנחנו גם נשלח מייל נוסף, תכף אני גם משתף פה לינק להרשמה למי שבמקרה עוד לא נרשם. המפגש היום זה עם העיתונאים עדס שטייף ואפי טריגר, בשיחה על תפקיד העיתונאות בהקשר למאבקים חברתיים ובדגש על המאבק לנגישות בחברה הישראלית. אנחנו ככה עדיין מנסים לראות מה קורה איתם, אני מאוד מקווה שלא יהיו עם זה פדיחות, אבל תכף נעדכן, אז אני מקווה שלא יהיו עם זה תקלות, מקסימום אנחנו נמצא פתרון חלופי. היום אנחנו במפגש 13, מפגש הבא, מפגש 14, זה בשאלה, האם אדם עיוור יכול להיות כבאי? בעצם זה הולכת להיות שיחה עם בכירים בשירותי הכבאות וההצלה בנושא של נגישות ושילוב, בכוונה הבאנו איזו שאלה מטריסה קצת וגדולה, אבל אנחנו הולכים בעצם לדון עם בכירים בשירותי הכבאות וההצלה על כל העולם הזה שנקרא נגישות ושילוב, איך זה נעשה אצלם ואיך החשיבה שלהם בנושא הזה. ביום שלישי אנחנו הולכים להתקיים מפגש עם עדי קושניר ואבי אשר. אבי, אני חושב שראיתי אותו פה, אני חושב שהוא גם פה איתנו היום. מפגש נוסף בנושא של טכנולוגיה מסייעת לאנשים עם עיוורון ולקויות ראייה. ביום שלישי, ככל הנראה, ככה אנחנו מקווים, יהיה לנו רעיון עם אחד המפתחים של אפליקציית Envision. אני מניח שחלקכם מכיר את האפליקציה הזו. אנחנו עדיין מחכים לתשובה סופית ממנו, ואני מקווה שזה אכן יקרה. אם לא, אז אנחנו נעשה את זה ביותר דומה למתכונת של המפגשים הקודמים, שאלות ותשובות בעולמות הטכנולוגיה המסייעת. ביום רביעי, 22 לחודש, המפגש ה-16 שלנו, זה הולך להיות מפגש, אני בטוח שזה יהיה מפגש מרתק, עם רוני אוחיון, שהיא הסנטרית של נבחרת ישראל בכדורשער. אנחנו הולכים לדבר איתה באופן כללי על ענף ספורט הזה, שנקרא כדורשער, הוא ייחודי, ובכלל על ההתמדה שכרוכה בו וכדי להצליח, ובכלל על מה שנקרא השאיפה למצוינות. אני מניח שחלקכם מכירים את רוני אוחיון, ספורטאית פרלימפית עם לקות ראייה. וביום חמישי, ה-23 לחודש, זה יהיה המפגש ה-17 שלנו, נגישות במרחב הציבורי לעיוורים ולקויי ראייה, חלק ב'. אנחנו עושים את זה שוב עם ראובן ברון, מי ששמע אותו ביום חמישי האחרון יודע כמה מעניין זה יכול להיות. זהו, אז כמו שאמרתי, אולי ככה בזמן שיש לנו, ואני מודה שאני קצת מושך זמן כדי לוודא שבאמת יש לנו את ה... עיתונאים, מן הסתם עם שניהם דיברנו ושניהם אישרו הגעתם, אבל אתם יודעים איך זה עיתונאים, פתאום יש איזה סקופ, פתאום יש איזה משהו אחר, ואנחנו רוצים למצוא את עצמנו בלעדיהם. אז אני רואה שמרק ככה על הטלפוני ובודק ומנסה, אז תכף הוא ייתן לנו איזה עדכון. מרק, תן לנו עוד מעט עדכון, אני ככה אבקש ממך עוד מעט. בסדר? רואה שהוא בטלפון, אז בטח תכף יתייחס.
מי שמכם זה פעם ראשונה שלו, בואו נעשה את התרגול קצר של הרמת יד. אנחנו בדרך כלל עושים את המפגשים עם הרמת יד, מי שרוצה לומר משהו, כמובן מפגש, לא ממש הרצאה, אלא יותר מפגש. אז הרמת יד עושים מהמחשב עם Alt-Y, אפשר לנסות, הנה יהודית, אני רואה את Alt-Y, Alt-Y נוסף יהודית, גם הוריד את היד, הנה אלן אילן, מה שלומך, אז Alt-Y נוסף, גם הוריד את היד, שלא תתעייף לכם היד וירטואלית, מעולה, שרון, אני רואה, יונת, תודה רבה, מעולה, מעולה, אז אני מקווה שכולכם מסתדרים עם זה, בימה, כמובן. זהו, אז אני אשתף פה רגע בצ'אט כמה דברים שחשוב שיהיו לכם. האחד, זה כמובן הדף אינטרנט שלנו על כל המפגשים, הלינק שלו, הנה. בדף הזה אנחנו משתדלים הכי מהר לעדכן לפני כל שאר הפלטפורמות, בבקשה, זה דף האינטרנט של המפגשים, שם אפשר גם למצוא את כל ההקלטות של המפגשים הקודמים, אנחנו מקליטים כל מפגש כזה, אז מי שפספס, כאמור, היום זה מפגש ה-13, מי שפספס יכול להיכנס לשם ולשמוע את ההקלטות הקודמות. מרתק, אגב, רק כדי מי שלא מכיר ולא יודע, יש שם מפגשים עם דוקטור, אחד היה לנו דוקטור בועז לב, שהוא ראש הצוות לטיפול במגפות של משרד הבריאות, היה שיחה מרתקת איתו, אני חושב, הייתה לנו שיחה עם דוקטור נועל בלדה, מהמרכז הבינתחומי, בנושא של חקר המוח והתמודדות עם חרדה, והיו לנו עוד הרבה מאוד מפגשים טובים, אפשר להיכנס לשם ולשמוע את הכל. מרק, יש לך איזה עדכון בשבילנו ככה בינתיים שכולם מחכים ומצפים לאורח של היום? בכל זאת הבטחנו? מרק? כן, חבר'ה, אז האורח שפתחנו לכם אותה, ואותו כנראה יש איזושהי תקלה, לא יודע למה, הוא לא עונה והוא לא זמין, אבל ממש עוד כמה דקות הקרובות אני אנסה ליצור אותו קשר בכל הדרכים האפשריות. אוקיי. כן. אוקיי. דן, אני רוצה להגיד משהו. אז מה, ככה חכים, ככה ייקח לך עוד כול עוד 5 דקות, נראה איפה זה נמצא. כן, שרון? זכות הסדנה, ההרצאה, סליחה, של נועה, לא טוב ככה קוראים לה, התחלתי לעשות מדיטציה של מיינדפולנס. כן. וזה פשוט מדהים. מדהים, מדהים, מדהים. וואו, כמה רוק השקט זה מכניס לגוף ולראש, זה מדהים. אז תודה רבה לכם. איזה כיף, איזה כיף. וואו, איזה כיף לשמוע דבר כזה. איזה כיף לשמוע באמת. יש פה עוד מישהו שניסה מיינדפולנס? אתה רוצה לשתף אותנו אולי? אני יכול לספר לכם, כן? כן, מי זה? מי רוצה להגיד? אביב. כן, אביב. אני אומר שצריך להמשיך גם את המפגשים בזום, גם בלי... בלי קורונה. איזשהו משברון באמצע. אני מסכים איתך, אני מסכים איתך לגמרי. תראו, הנה, היום לדוגמה, אנחנו 35 משתתפים נמצאים פה, אנשים טובים שאת חלקם אני מכיר באופן אישי, חלקם פחות, וחלקם הכרתי דרך המפגשים האלה פה, הווירטואליים, אז זה מדהים, אני באופן אישי מקבל מהם הרבה השראה וידע, אז לגמרי... הכי חשוב שהכרנו אותך, כי אני הכרתי אותך דרך המפגשים האלה, אתה יודע? אני לא יודע כמה זה טוב שהכרתם אותי, אבל... אבל אין... אז כן, אז באמת, אני ממש שמח על הפלטפורמה הזו. אז באמת... וגם אני עומדת הרבה, המדיטציות והמיינדפולנס, ובכלל כל התכנים, לומדים מהם המון. למדתי הרבה מאוד מעדי קושניר ומאבי, ולמדתי הרבה מאוד מ... מהמיינדפולנס, מכל האלה, כן. אז אני מתרגל מיינדפולנס גם כבר תקופה, לא תמיד יוצא לי בהתמדה, אבל כשיוצא, וזה באמת מכניס איזשהו, בעיקר שפיות בתקופה הנוכחית, אבל באופן כללי זה נותן הרבה טוב בלב. אז זהו, אז חני, כיף שאת איתנו, מן הסתם חני קבועה ממש, אני חושב מהמפגש הראשון לא פספסה, ויש פה עוד כמה אולי כאלה. אז זה כיף. תודה יאיר על ההערה בצ'אט. סליחה? כן. יש לי שאלה, כי
אני חדשה ואני רוצה לדעת מה המטרה שלכם, מה בדיוק הפעולות שלכם. בטח. פילה בן, בן רפאל זנה, אני לא יודעת אם אתה מכיר, אתם מכירים. מוניק, אני חושב שאנחנו נפגשנו אפילו ברעננה לפני איזה חודשיים, או יחד איתך ועם רפאל. בשביל אפליקציה. אפליקציה, בסדר. נכון, נכון. אז את יודעת מה, תודה על השאלה הזאת. אני רגע, בזמן שככה, מרק עוד מעט תיתן לנו איזה עדכון אולי, אני אספר כמה מילים עלינו לטובת מי שלא מכיר, ואני גם אעדכן אתכם, מרק ככה, תכתוב לי אולי מרק באיזו הודעה, בדיוק איפה זה עומד, ואני אסביר. אז מוניק, תודה ששאלת. אני אספר ממש בקצרה עלינו לטובת מי שלא מכיר. אנחנו אפליקציית התמצאות והכוונה שמיועדת בעיקר לאנשים עם עיוורון ולקויות ראייה, אבל בעצם לכל אדם עם קשיי התמצאות, והמטרה שלנו היא לאפשר עצמאות במרחב הציבורי. האפליקציה היא כמובן חינמית, גם אייפון, גם אנדרואיד, ואנחנו בעצם עובדים מול מוסדות בשביל בעצם להפוך את אותן סביבות לנגישות יותר, כאשר בפועל אנחנו משמיעים הנחיות קוליות לאותו מבקר, על איפה הוא, מה יש שם, מה מסביבתו, ככה שהוא יוכל בעצם להיות טיפה יותר עצמאי איכן שהוא הולך. כמו שאמרתי מקודם, אנחנו בתקופה כזו שאנחנו מעדיפים שכולם יישארו בבתים, אז ככה הגענו ליוזמה הזו. אגב, מי שמכם עוד לא התנסה אף פעם באפליקציה שלנו, או גם מי שהתנסה באפליקציה שלנו, אבל זה כבר היה ממזמן, אני מזמין בחום לעדכן. אני אספר לכם, זה גם הזדמנות לספר לכם, שרק אתמול, אם אני לא טועה, או שלשום, הוצאנו גרסה חדשה באנדרואיד. היא טיפה יותר מתקדמת ממה שהיא הייתה. יש לנו עדיין פער גדול בין האנדרואיד לבין האייפון, אבל אנחנו מצמצמים אותו יותר ויותר, ואלו מכם שמשתמשים באנדרואיד מוזמנים להתקן את הגרסה החמה מהתנור שיצא רק אתמול. זהו, אביב, אני רואה שאתה מרים את היד, אז אתה רוצה להגיד משהו? אביב? כן. כן. שאלה. כן. אם כבר יש מפגש של היבטים טכנולוגיים עם אני, אז אולי שווה להביא מישהו שלא רק מספר על הטכנולוגיות המסייעות, כן. נגיד להביא מישהו שנגיד בונה אתר ו נגיד אם מישהו, אם יש לו, אם נגיד, נניח לי יש עסק עצמאי ואני רוצה לבנות אתר ואני רוצה שהוא יהיה נגיש, כן. אז אולי תביא מישהו שיסביר על מה זה אומר אתר נגיש ומה זה מצריך בדיוק, כי זה גם משהו של טכנולוגיה. לגמרי. אז אביב, אחלה. קודם כל, אז אני אגיד על זה שני דברים, ועד יש לי עדכון מעניין עבורכם. אז ככה, אז קודם כל, אני רואה גם שיונת רוצה להגיד משהו, אז קודם כל אני שמח על ההצעה הזו, ואנחנו רק מחכים להצעות ולהמלצות שלכם. גם המפגש היום, לדוגמה, כמו חלק מהקודמים, הגיעו דרך משתתפים פה שמגיעים למפגשים ורצו אנשים שיבואו וידברו ומכירים אותם. לגבי התוכן הספציפי שדיברת עליו, יש לנו מפגש שמתוכנן בתחום הזה, בדיוק על ההנגשה, מה בכלל, מה זה אומר, אם מוצר נגיש או לא נגיש, הוא עשוי לקרות, אני אגיד לכם מתי, אם כבר אנחנו מדברים על זה, זה קורה ב... יש עוד זמן, זה כבר במאי, זה כבר קורה במאי, אבל יש לנו, אנחנו מתחילים לתכנן את המפגשים שלנו כבר באמת קדימה. אז לפני שאני אתן עד כמה הערות, אני רואה שיש פה כמה התייחסויות, אז יונת, בבקשה, רצית להגיד משהו? קשר לרייטר, כן, אתה שומע? כן. רציתי לשאול בקשר לרייטר, איך אני יודע כשאני נכנסת לאיזה מבנה גדול או בית חולים, האם האפליקציה עובדת או האם אני יכולה לבנות עליה? כי ניסיתי בעבר להבין איפה זה עובד, ולא כל כך הבנתי. באופן ספציפי, אני אגיד, הדסה עין כרם. אוקיי. אז מיטב זיכרוני, הדסה עין כרם, אנחנו לא פעילים, אבל אני יכול תכף לעשות את הבדיקה מהירה ולומר לך. אבל איך בכלל יודעים אם מקום נגיש עם המערכת או לא?
באפליקציה עצמה יש רשימת מקומות בקרבתי, אני לא יודע אם את באייפון או באנדרואיד, אבל מן הסתם יש את זה בשניהם. במה את? אייפון? אנדרואיד? באייפון. אייפון. אז יש את זה מרשימת מקומות, אני לא יודע אם את באנגלית או בעברית, אבל חפשי משהו שנשמע כמו רשימת מקומות בקרבתי, תלחצי על זה, והיא תיפתח לך רשימה מהמקום הקרוב אלייך ביותר ועד הרחוק ביותר, על כל המקומות שנגישים. אז אגב, אם תלחצי על כל אחד מהם, אנחנו ניתן לך מידע נוסף על איך הוא נראה ואיך להגיע לשם וכן הלאה. היום אנחנו פחות מתמקדים באיך הולך עם רייט איר, למרות שגם על זה נעשה נפגש, אבל אני מקווה שזה ככה קצת ענה לך. דימה, להגיד משהו? כן, משהו קטן לחדד. אגב, אני כן יודע מה זה קוד, מה זה קוד נגיש, איך עושים את זה, באיזה צורה. השאלה פה בדיוק הייתה נוספת, שפת הקוד. מישהו, כאילו, בבחור ששאל על האתר נגיש, וזה, זה לא שאיזושהי נוסחה מסוימת שבאים מלבישים ואז יש את זה. יש ארגז כלים מסוים שבמדיה בזמנו עשו את זה, לקודים מסוימים, למה זה אמור להיות ואיך זה אמור להיות, בחיפוש קל באינטרנט אפשר למצוא, לכל מיני קודים, מכל מיני שפות, קוד זה שפה, כן? שפת תכנות. שאר הדברים זה, שוב, עדי בעצם חלק מהעבודה, אחרת איך הוא יכול לעשות את כל ההתאמות ופיתוח וכולי, לעשות את זה מונגש עם ג'וס, עם כל מיני דברים, אם הוא לא יודע את בעצם הדברים, אני לא אמרתי שהוא מתכנת, אבל אני אומר שאת הרקע הבסיסית, כמו שאז בעבר עשינו עם כמה אפליקציות, כמו קייטקסי ומוביט וכולי, שיתופי פעולה, לא משנה כאלה ואחרים, אז בעצם זה מה שעושה כך. וסתם ככה על עתיד בשביל להבין. מעולה. זה נושא רחב מאוד. נכון, נכון, בגלל זה אמרנו. לא רגל אחד שמישהו סיפר ומישהו כתב אחרי זה. ברור, אז זהו, אנחנו מקדישים את זה, יודעים, באמת מפגש במיוחד לעניין הזה. יונת, אני רואה ששוב הרמת היד, אז זה אותו השאלה מקודם. יונת? לא, רק... אוקיי, אז אני עובד את היד, בסדר גמור. בסדר. אז, ואני רואה גם אבי קודם הרים, אבל אני רואה שהוא הוריד. אוקיי, חברים, אז יש לי, הבטחתי עדכון, העדכון של... העדכון שלי, רפי, אתה שומע אותנו? כן, אתה שומע לי טוב עכשיו? לא, אבל נראה לי יש, אני לא יודע, כי... יש הגדרות של מיקרופון, אתם שומעים אותי ברור או שקצת כזה עם מוזר? כן, כן, שומעים אותך טוב. לא, ממש ברור, כן. שומעים אותך ברור. אוקיי, אז רפי, קודם כל תודה. אני רוצה, הסיבה שגם רפי בדק, אם אנחנו שומעים אותו טוב, זה... תראו, זה מאולתר, כי אני... אל תנקר, אבל יש לי נמרה ואתה... בסדר, בסדר. אז רגע, אני שם אתכם על השתק. תראו, העדכון הוא כזה, לצערנו, גם אפי טריגר וגם עדה סטייף בינתיים קצת לא עונים לנו. דיברנו איתם בבוקר, אני מקווה שהם יחזרו אלינו בחצי שעה הקרובה, אבל השעה כבר 4:20, אנחנו הבטחנו שהם יגיעו, והנה הם לא מגיעים, אז זה קצת, אני מרגיש לא בנוח, אבל זה לא אשמתנו, אז קודם כל סליחה, ואני רוצה קודם כל להגיד את זה, כדי שמי שציפה, זה אולי מאכזב, זה מאכזב אותי באופן אישי, כי אני מהבוקר מכין שאלות, ואמרתי לאשתי, שלרעיין מראיינים זה כנראה ההחלטה הכי גרועה שעשיתי בחיי, אבל הלכנו על זה, אז הלכנו על זה. הכנתי כמה מיני שאלות, אני מקווה שהם אולי כן יצטרפו בכל זאת בחצי שעה הקרובה, אבל בינתיים אנחנו מתקדמים לנושא אחר, שהוא למעשה נושא שאנחנו רצינו להביא ליום אחר, או אפילו יום שאני חושב שכבר תואם, אבל בהיענות ספונטנית, מהרגע להרגע, הוא הסכים לעשות את זה עכשיו, אז רפי, בגלל זה רפי בדק אם אנחנו שומעים אותו טוב. רפי, אתה איתנו, נכון? איפה אתה? הנה אתה. בוא נראה אם אני יכול להפעיל את הוידאו. אוקיי, אנחנו שומעים אותך טוב. חודשי בוואטסאפ הזה? מה השאלה? אם אתה יכול להוסיף אותי בוואטסאפ? כן. כן, בטח, אני רק אשתך לך הודעה, תכתבי לי מספר ואני אוסיף אותך, בסדר? רואים אותי עכשיו טוב בווידאו או שעדיין לא רואים? רואים אותך טוב מאוד, רואים בעיקר את ה... אם תרצה להרים טיפה את המצלמה. ככה? עוד טיפה?
טיפונת, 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 טיפונת. מעולה, ככה את נראה מצוין. איזה חתיך הרפי הזה. מעולה. אז רפי נענה לנו ככה מהרגע להרגע, אני אתן לו את הבמה, אבל לפני זה אני אסביר לכם מה הבמה שאני נותן. אז רפאל מור, מי שמכיר אותו ומי שכבר יצא לו לשמוע מהתענוגות מוזיקה שהוא יודע להפיק, הרוויח, מי שלא אולי קצת ישמע מהיום, הוא גם השמיע האמת בתחילת המפגש היום, אז זה טוב שהוא איתנו, ושוב, תודה ענקית רפאל על הספונטניות וההירתמות מהרגע לרגע. רפאל בעצם הולך לדבר איתנו, איפה הכותרת, הנה הכותרת, על מהלכים הרמוניים, ואיך שיר לפעמים נשמע לנו מוכר, והוא גם הציג כל מיני דוגמאות משירים מפורסמים, וגם שירים שהועתקו מבלי שנשים לב. זאת אומרת, זה אני חייב תסביר לי, רפאל, מה זה שירים שהועתקו מבלי שנשים לב? אז קודם כל רגע לפני שאני אתן לך את הבמה ואת המיקרופון, מה שנקרא, אלה מכם שאיתנו, אני מתנצל, אני גם מתנצל על זה שוב, לטובת מי שאולי יצטרף תוך כדי. בינתיים אנחנו עוברים לנושא אחר לגמרי, שלא קשור להדס שטייף ולאפי טריגר, מה שתכננו לדבר איתם על מה התפקיד של העיתונות והמאבק לנגישות ושילוב. אנחנו הולכים לדבר על משהו אחר לגמרי, שכולנו אוהבים, קוראים לו מוזיקה. אז אני מקווה שאפי טריגר והדס שטייף יצטרפו במועד אחר, אבל בינתיים, במעבר חד, בכיפי, אליך, רפאל. טוב, אז תשמעו, זה קצת יהיה מאולתר כי הכנתי את זה, אבל לא כמו שרציתי. אז שוב, אז גם אני מתנצל ממש בפניכם, אם קצת יהיה משהו מפוספס. אני מקסימום גם אעבור איתך על הליינאפ שלי כדי לראות שאנחנו מכסים את הכל, כי על הליינאפ שלי אני לא יכול לעבור תוך כדי העבודה. מעולה. תקריא לי את זה. טוב, אז מה שנעשה, אני אולי אתחבר גם דרך הפלאפון. אוקיי. אני לא יודע אם זה אפשרי, זה אפשרי, אבל כדי שאני רוצה שאולי תראו, רגע. ניתן לך את דקה שתיים להתחבר, אני שוב אתנצל לטובת מי ששואל את עצמו וזה מה קורה. הדס שטייף ואפי טריגר, אני מקווה שעוד יצטרפו, אבל אנחנו כבר לא בונים עליהם, אנחנו נבנה עליהם לפעם אחרת. היי, דן? כן. אם כבר מדברים על שירים שהועתקו, נניח... דן, אני ממתין בינתיים לאישור בווייטינג רום, לא רק תגידים. כן, כן, כן. נגיד הפזמון של טוי. כן. הוא מאוד דומה לשיר לועזי אחר. אז אוקיי, איזה? האמת שאני לא זוכר, אבל... אני לא זוכר את השם, אבל אני זוכר את המנגינה. אוקיי, טוב. אז אולי רפי עוד תתייחס לזה. תודה, אביב. זה דומה אולי לשיר הזה. לשיר הזה. שנייה. עמלתי אותו, נה נה נה, ועזתי אותו באותו בס. טוב, אבל עכשיו אני רוצה רגע שיראות אם ממש מאולתר, תקשיב, עידן, אני שוב מצטער. לא, אני צריך להגיד לך תודה, אני מצטער לכולם פה שזה ככה בלתור. אתה יודע מה, בוא, רפאל, אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות, לפני שאתה ככה רץ לפסנתר. קודם כל... קודם כל, רואים אותי לפסנתר? רואים אותך מצוין, אבל תודה לנו רגע לטובת מי שאולי לא מכיר אותך, תן כמה מילים עליך, מי אתה? רפאל, בן 29, בוגר אקדמיה למוזיקה בירושלים, מורה למוזיקה. איך המוזיקאי? כמה שנים אתה במוזיקה? אני מנגן מגיל קטן, אני התחלתי לנגן על אורגן כבר בגיל מאוד צעיר, של שבע כזה, ואז עברתי לפסנתר בגיל 16, באופן רציני. צירות וכהנה. אוקיי, אז זה כבר... צירות, כאילו, ו... אז אני מניח שזה משהו מוך 15 שנה לפחות. רגע, רפי, אני לוקח פה איזו שאלה שאני רואה שיש לי איזה מספר טלפון שאני לא יודע מה שמו. מישהו שואל שאלה? כן, אני יכול לשאול שאלה? כן, מה שמך? שמי אריה. כן, אריה, בבקשה. השאלה שלי, אתה אמרת בתחילת דבריך שאפשר להאזין באיזשהו מקום להרצאות הקודמות. איפה אפשר בבקשה להאזין לזה? כן, אז א', אני אשים פה עוד הפעם את הלינק. יש לנו את זה ביוטיוב, אם תחפש את Right Here ביוטיוב, יכול להיות שנמצא את זה גם משם, אבל
שמתי עכשיו פה את הלינק, זה דף האינטרנט של האירועים שלנו, ושם יש גם את כל ההקלטות. בסדר? תודה. אני רואה ש... עוד לא, הנה, אני אשתף את זה עם כולם, את הלינק, תגיד לי אם אתה רואה את זה גם. הנה, עכשיו זה אמור להיות בצ'אט לכולם. כן, כן, בסדר, תודה. מעולה. תודה לך, אריה. אחלה, אז רפאל, אנחנו דיברנו על זה שאתה כבר משהו כמו 15 שנה במוזיקה, אז אתה בטח יודע להגיד לי מה זה בכלל ההרמוניות, כשאנחנו מדברים על מה זה הרמוניות. משאל שאלה לפני הכל. מה זה בכלל מוזיקה, אנשים? תפתח מיקרופונים, אני רוצה טיפה שיהיה דיון על זה. מה זה מוזיקה? הנה, אני פותח רק שנייה. חגיגה לאוזן. אריה אומר חגיגה לאוזן, אוקיי. כן. כן, מי שרוצה, אני דווקא סגרתי, כי אני רואה שזה סרש, שירים את היד או שיוריד את עצמו מהשטק, יגיד לנו מה זה בכלל מוזיקה, שאלה טובה. נותן שמחה. נותן שמחה, אוקיי, תודה רפאל. יש לנו פה עוד רפאל, אז רפאל אחד אומר לרפאל השני, שמוזיקה זה דבר שנותן שמחה, אני מסכים. מי עוד? רגע, אני רואה שאת... מחבר בין אנשים. מחבר בין אנשים, אוקיי. רפאל, שומע אותנו רפאל? תענוג מה, נו, מה... שפה. רפאל, אנחנו לא שומעים אותך. שומעים אותי עכשיו? כן. אוקיי. אז אמרתם פה כמה תשובות מאוד מאוד יפות, אז אוקיי, בוא נתחיל מהתשובה של אריה, ממש מה שנקרא, אומר, איך אומר את זה? חגיגה לאוזניים. כן, כן, בדיוק. סדרה. אז אוקיי, אז אני יכול לגן דבר כזה, למשל? ניגענו את זה פעם. עד הכל, עד הפה, הכל טוב ויפה, נכון? זה שיר יפה, כולם מכירים את השיר הזה, נכון? אפשר גם את השיר הזה, אפשר גם לגן את היצירה הזאת. עד עכשיו זה היה יפה? כן, מאוד. יצירה של שופן, לא משנה, נוקטורן ראשון של שופן, אולי הרבה הרבה מכירים את זה. אוקיי, אבל תגידו, זה למשל יפה? לא ממש, לא, לא, לא ממש יפה, לא. לא יפה, אבל אתם יודעים שזה מוזיקה? זה מוזיקה? כן, המוזיקה הקלאסית המודרנית. באה ואמרה דבר כזה, אני אעשה ממש ממש תוקת הלונג סטורי שורט, אבל היא אמרה דבר מאוד פשוט. נמאס לנו מהמרווחים, מהיופי, מהנקיות של המוזיקה, מהחוקים, רוצים לשבור את הכל, ואיך זה התחיל? זה התחיל בכלל בכל האמנות, זה התחיל באימפרסיוניזם, שבאה ואמרה, אנחנו רוצים עכשיו לצייר קווים יותר גדולים, לא ממש ציור מובהק ולא ממש ציור מדויק, וככה גם המוזיקה עשתה את זה. המוזיקה גם כאילו, עשתה אקורדים, זאת אומרת, עשתה דברים יותר כאלה, או משהו כאילו, יותר מטושטש, לא ברור יותר, כאילו. אוקיי, משהו שטיפה יותר, פחות ברור, יש מנגינה, אבל עדיין זה לא זה. אבל הקטע הקודם שניגנתי, זה האקספרסיוניזם, זה יותר משהו הבעתי, לא משהו ממש מוזיקלי, והיא באה ואמרה, אנחנו כבר שומעים את כל כללי ההרמוניה, אנחנו רוצים קצת משהו אחר. ואיזה בסה, כולם עושים אותנו. אז אני אגיע כבר לעיקר כבר. וזה מוזיקה. זה שאנחנו לא אוהבים את זה, כי אולי לא התרגלנו לזה, אבל זו מוזיקה. אוקיי? עכשיו, מהלכים הרמוניים, בואו נסביר שני מושגים ככה, שילברו אותנו במהלך המפגש. יש מלודיה ויש הרמוניה. מלודיה זה אומר המנגינה של השיר, כמו זה למשל. זה המנגינה של השיר. זה כולם שרים,
זה גם עליהם, כאילו, זה מה שהמנגינה עם מילים, אוקיי? עכשיו, תשימו לב, כשאתם שומעים, לפעמים בשירים, אתם שומעים עוד קול שמצטרף לזמר, נכון? לפעמים קול שני כזה, שעושה לו ליווי או משהו כזה, אתם לפעמים שמים לב זה לב? ברור. ברור, יפה. זו חלק מההרמוניה. מה זה ההרמוניה? דמיינו שני אנשים שרים, שלוקחים חלק מהצלילים של המנגינה, אוקיי? וכל פעם הם שרים את אותם צלילים, כאילו, למשל אני יכול לקחת את השיר, את הצליל הזה. אני יכול להגיד, אני הקול השני. אוקיי? הבנו? בעצם הרמוניה זה בעצם מה שזה נותן לנו, זה בעצם אקורדים, זה בעצם מספר צלילים שקשורים לסולם, סולם זה בעצם סדר צלילים עולה ויורד, אוקיי? והאקורדים הם בנויים מאותם הצלילים של הסולם, אוקיי? והם בעצם, סוג של מתווך כזה שככה עוזר לנו להשלים את המנגינה. זה כמו נגיד להכין חביתה, והחביתה נגיד לצורך העניין עם מנגינה, והלחם והסנדוויץ', כאילו, זה כי זה הבאס, אז אם עוטפים אותם משנת הדעים, אז זה בעצם נגיד הכל הבאס, הכל הנמוך, וקצת חומוס וקצת זה כאילו מה שככה נותן טעם לחביתה, אוקיי? כי יש לה מנגינה, רק מנגינה לבד, בלי שיהיה לה את כל המרכיבים האלה, אוקיי? אני מקווה שאני ברור. לגמרי. מוסיג את זה, טיפה, אולי קצת קומשת, אבל בסדר. שאלות עד פה יש? כן, לי יש שאלה. הרבה פעמים אני שומע, נגיד, אקורדים. אקורדים זה אותה הרמוניקה או שזו המנגינה? אקורדים זה בעצם, הם לוקחים את התווים שנמצאים במנגינה, וכל פעם כשהמנגינה משתנה, גם האקורד מתחלף, כל כמה זמן, אבל תלוי כאילו, תלוי גם איך מלחינים את השיר. אבל בעצם האקורד נועד בעצם לקחת שני צילים, או יותר נכון, שלושה צילים במנגינה, ובעצם לתמוך בהם פשוט, אוקיי? כדי שלמנגינה יהיה טעם, זאת אומרת... אוקיי, אז באקורד הזה, שניגנתי פה, יש את הצליל הזה. אז הוא בעצם האקורד מורכב משלושת הצלילים של המנגינה? כמעט, לא, מהצלילים של הסולם, שקשורים למנגינה, אוקיי? אוקיי. טוב, ומה זה סולמות? סולמות זה, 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 יש לנו, סולם זה פשוט סדר צילים עולה ויורד, כאילו, זאת אומרת. אוקיי? ומה שזה נותן לנו זה בעצם, שמנו בעצם תחום ומסגרת, כאילו, זה נכון, תחום. איפה אנחנו עומדים מבחינת ההרמוניה? כי אני לא יכול לנגן, ואז לנגן פתאום. זה לא קשור. אני חייב שהאקורדים והמנגינה היו תמיד קשורים לסולם. הסולם הוא בעצם לא יודעים להגיד רשת ביטחון, אבל מה שבעצם נותן לנו את העוגן לאיפה אנחנו נמצאים. אוקיי? תמיד מוזיקאים בודקים כל אחד איזה סולם אנחנו, איזה סולם כל אחד נמצא, כדי שכל אחד יכול לנגן איתו ביחד. אוקיי? שנים שונחנים. אוקיי. עכשיו ככה. יש לנו פה שאלה, רק אני אציג אחרי זה אולי שאלה של אלי. אלי, אמזלג, יש לך שאלה? מה? יש לך שאלה, אלי? לא, נכון, אמרת, מה זה מוזיקה? אז מוזיקה זה גם גורם לנו, כאילו, נגיד אני לפעמים כשאני חושב על מישהו או מישהי, אז אני שם נגיד שיר שאני אוהב, ואז אני מתחיל לפעמים לשמוע את זה עוד פעם אם אני רוצה, או משהו כזה. ומוזיקה, יש גם היום גם כל מיני אפליקציות, נגיד כמו שזם, למשל, אם אני שומע שיר ואני לא יודע איך קוראים לו, אז זה כאילו שיטה לזהות אותו אפילו. אוקיי, אז תודה על הדברים האלה, אלי. ויודית, אני רואה שגם את רצית להגיד משהו? כן, רציתי רק להעיר הערה שהאקורדים הם בעצם ליווי למנגינה יותר מאשר תומך, כאילו. נכון, הם ליווי, אבל הם גם, כאילו, חייב לנגן אותם כדי שהם, זה גם, את יודעת, ליווי זה גם תומך בדרך כלל, כן, אבל, את יודעת, כאילו, זה מה שמשלים את המנגינה, אוקיי? יש לי שאלה, אני יודעת, את גם מוזיקאית? כן, אמרת את זה נכון. כן, אני גם מנגנת באורגן.
יופי, זה איזה כיף. איזה כיף שיש לי פה כבר יותר ממוזיקאי אחד, כי אני אגב בעצמי מדי פעם מנסה לנגן בגיטרה, והדברים שאתה מדבר עליהם, רפאל, הם נכונים רק לאורגנית, ופסנתר, שהם נכונים לכל כלי. לכל, לכל, אבל חוץ מ... יש כלים הרמונים ויש כלים... נגיד, זה לא נכון לכלי קש או לכלי נשיפה, אתם יודעים, כי זה כי הם יותר מנגנים את המנגינה מאשר אקורדים. אם נגיד, המלחין כתב... תשאר לו. מה זה? לא, לא. אני אומר, אם המלחין כתב יתרות ל... שאומרות לכלינת לנגן, צילים מסוים אז הוא ינגן, אבל זה לא אומר שזה אקורד, כאילו, כי כלינת הרי יכול לנגן כל מצליל אחד, ולא כמה צילים מקביל. אוקיי? זה לא נגיד כמו כינור. כינור, איכשהו כן יכול לנגן אקורדים, אבל זה גם, שוב, זה יותר לכלים כמו אורגן, כלים הרמוניים זה נקרא מילה אחת, אתה נכון במשפט. הבנתי. ותגיד, הרבה פעמים, עוד שאלה, שאת כגיטריסט חובב, אם אני שומע מישהו שמנגן אקורדים, אני יכול בעצם לאלתר על זה איזושהי מנגינה שאני ממציא תוך כדי, נכון? בטח. איך עושים את זה בצורה שזה גם יישמע נורמלי ולא סולם אחר לגמרי? אתה נשאר באותו סולם, תראה, כאילו לאלתור אין ממש חוקים, החומה היא באלתור קודם כל להתחיל בקטן, תאלתר משהו קטן. זאת אומרת, אני עכשיו יכול לקחת את המנגינה, אתם סתם דוגמה על זה. אז פה אני מנגן את זה סתם. עכשיו, אם אני רוצה לאלתר, אז אני אתחיל בקטן. אני לא אתחיל, אני לא אקפוץ ישר. קטן, לא יודע, תחיל לאט לאט. ואתה רואה, זורם, בוא נמשיך הלאה. זה מה שיפה באלתור, שאלתור זה מאוד מאוד דינמי, זה מאוד מאוד חופשי, כאילו אתה מגמיש את איך שאתה רוצה, אתה מפסיק אותם, אתה יודע, אין בזה... חוכמה היא באלתור ש... תרגיש את המוזיקה, תהנה מזה, זה מוזיקה, זה דבר רוחני אגב. אוקיי, אז תגיד לנו, דיברת על זה שיש שירים שנשמעים? כן. אותו דבר. אז יש מהלכים הרמוניים, אוקיי? מהלכים הרמוניים זה בעצם, אנחנו לפעמים בשיר יכולים להרגיש מתח והרפייה, אנחנו נקרא לזה ככה. אני אסביר את זה. יש לנו אקורד ראשון, אוקיי? אקורד ראשון שהולך לאקורד נוסף. עכשיו, מה אמור לבוא עכשיו? אני אמור לחזור או להמשיך הלאה, נראה לכם? יש כאן, יש כאילו נראה לכם מתח או שאין כאן מתח לדעתכם? מתח, יש פה מתח. יש כאן. אוקיי, יש כאן מתח כי אני חייב לחזור לפה. עכשיו, יש הרבה שירים שהם מאוד מאוד דומים, כי יש להם כמעט מהלך הרמוני זהה, אוקיי? כמו למשל, השיר Let It Be. נכון, כולם יגידו את זה, כי כולם באמת מרגישים את זה, אוקיי? עכשיו, אני אתן לכם עוד שיר, שתחיל טיפה יותר להזכיר לכם את זה קצת. אולי אתם מכירים את זה. מכירים את השיר, נכון, עידן יניב? אני לא זיהיתי. איזה שיר? אולי תכירו את זה. זה בכלל השיר אחר של קובי פרץ, אבל אתם שמתם לב שהשירים נורא נורא דומים? איך זה קורה? כי כולם משתמשים באותם מהלכים, אבל משלמים את המנגינה. זה מה שאתה אמרת, עידן. אתה אמרת שבעצם אתה אמרת שאתה לוקח את אותם אקורדים של המנגינה, ואתה יכול לאלתר על זה, נכון? נכון. אז זה מה שהמלחין עשה. המלחין לקח כמעט אותם אקורדים, טיפה שינה,
וזה נשמע לנו מאוד מאוד מוכר, שני השירים. זאת אומרת, אז ממש העתקה, לא? לא, זה לא נקרא העתקה. זה לא נקרא העתקה. מתי זה נקרא העתקה? מתי? שמישהו ממש ממש לוקח אותה מנגינה ועושה את זה. הנה, נגיד, אביב מלכה אמר שמי שלקח את השיר של נטע, תיק, אז זה לא ממש העתקה, כי אני... כי מה? מי כתב לי את זה רק? אני חושב... אני חושב ש... אני לא זוכר, אני חושב שזה היה אביב, אני לא זוכר. לא, אסיים לו, כי הוא מראה את זה מהר מדי. תודה רבה למי שכתב. מה שקורה זה שאנחנו... אני חושב שזה אלי כתב. אוקיי. בקיצור, מה שקורה זה שהמהלכים מאוד מאוד דומים, אוקיי? וזה לא העתקה, כי אני לא לוקח יותר מנגינה. אני יכול לקחת את המנגינה של עדת בי. עכשיו בא לכתוב מנגינה אחרת. למה העתקתי? לא העתקתי. השתמשתי באותם אקורדים. זה כמו שאם מישהו לוקח... לא, אני לא יכול להגיד להמיר את זה לתכנות, אבל... מישהו לוקח... תגיד, מישהו בא עם רעיון, למשל, רייטר וסטפיר, זה העתקה? בוא נשאל את זה ככה. סליחה שאני אומר את זה כאילו... לא, לא. למה זה לא העתקה? אבל זה אותו קונספט. כן, טוב, זה גם שיר וזה גם שיר, מן הסתם. זה אותו קונספט. יפה, אתה מבין? זה בדיוק עכשיו יגיד... אבל הם... לא, אבל בדיוק פה במוזיקה, לפעמים ככה עובדים על הקהל, אבל מה זה עובדים על הקהל? אם קהל חכם, אם קהל... אפילו לא מוזיקאים, יכולים להרגיש, יש כאן השיר הזה מוכר. למשל, אני אתן לכם להקה שהיא נחמדה מאוד, שוב, אין לי בעיה איתה, התקווה 6. אפשר לזהות כל שיר שלהם, כי הסולן היא ישר כזה, סתם. ישר מזהים אותו, אוקיי? ישר, יש להם פתיחות מאוד מאוד מוכרות, אין להם יותר מדי עיבודים שאתה אומר, וואו, כאילו, אפילו תראו את השיר החדש שלהם, אוקיי? אותו דבר, אוקיי? עכשיו, אני אקח איזה, אני אשמיע, אולי אני עכשיו אעבור למחשב שנייה. אני אעבור למחשב, אני אשמיע שיר, אני אשמיע ככה יצירה, שמאוד מוכרת, ושירים שטיפה מזכירים על אותו מהלך, אוקיי? אני אשמיע את היצירה, ואז שיר של מרון פאי, ואז נחזור ל... לשירים שהתחלתי בהם, שנייה אחת. רגע. רגע, שנייה, רק יוצא שנייה אחת מה... אגב, רפאל, אתה שומע אותי? אנחנו... שומע אותנו, רפאל? שלום אותנו בינתיים? כן, כן. כן, שומע אותך, אתה טוב עכשיו. כן, אוקיי. כן, אני איתך. כן, כן, לא, אז אני רק רציתי לשאול אם אתה מכיר את ה... יש יוטיוב מאוד מוכר, קוראים לזה Axis of Awesome Four Chords Song, שבעצם לוקח הרבון שירים עם אותן ארבעה אקורדים. אתה מכיר את זה? אני שמעתי, ואני מכיר משהו למה השירים נשמעים לנו מאוד מאוד מוכרים, משהו כזה, אבל אולי זה. אוקיי, אז תכף אולי אני אשמיע את זה אחריך, אבל בוא תשמיע אתה רגע את הדמיון. רגע, השתגע לי המחשב, השתגע לי המחשב, לא, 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 לא. רגע. אני אשמיע ככה קנון של מלחין בשם פחלבל, אוקיי? פחלבל היה מלחין מתקופת הברוק, והוא כתב יצירה מאוד מאוד מוכרת שחוזרת על עצמה המון, אוקיי? נשמע את זה, אני לא יודע אם נשמע את כולו, אבל אני מבקש, ננסה לך להיות סבלניים, כדי שזה יצא טוב. אוקיי. רגע. שנייה. שוב, אני מצטער על זה, כאילו אם הייתי יודע, אז הייתי מכין את זה לפני, ובאמת, שוב, אז... רגע. שנייה. אולי רפי, אם אתה רוצה, אני יכול בינתיים להשמיע את הדמיון הזה של כמה, הרבה מאוד שירים באותם ארבעה אקורדים לדברי הלהקה הזו. תרצה?
כן, כן, לך על זה בינתיים. אז אני בינתיים אעשה את זה. בבקשה, תקשיבו חברים, אני פעם ראשונה, אני גם אשתף פה את הלינק ליוטיוב הזה, זה די מדהים, יש פה המון המון שירים עם אותם ארבעה אקורדים, ואתה יודע מה, רפי, אתה פה כדי לבחון עם האוזן המוזיקאית שלך, יהודית, אם אתה איתנו, אני רואה שכן, אבי גם פה עם האוזניים המוזיקאיות שלכם, תראו אם זה באמת אותם ארבעה אקורדים או שהוא מבלף, אבל לפי היוטיוב נראה שכן, אבי, אתה רוצה קודם להגיד משהו, אבי? אני רוצה להגיד שבאמת העניין של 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 נגינה, של מוזיקה בכלל, אני אתן דוגמה למשהו שרפאל נתן קודם, הנושא של הסולם. למשל, אני יושב פה בבית, הוא יושב בבית שלו, אם הוא ניגן משהו ואני הייתי רוצה לדוגמה להצטרף וללוות אותו, להצטרף אליו, אם אני לא יודע את הסולם, זה יצא קטסטרופה, זה יצא משהו נורא. זאת אומרת, הסולם הוא באמת אחד הדברים הראשונים שנורא נורא חשוב לדעת, וחשוב לדעת לעבוד באותו סולם. זאת אומרת, מי שלא נגן מאוד מאוד מיומן, יש דברים שהוא יוכל לנגן רק בסולמות מסוימים, ולא לנגן, הוא יכול לנגן כמעט כל דבר בכל סולם. רפאל, אתה יכול להמשיך עם זה. תודה, אבי. תודה רבה. אני כבר התחלתי להפעיל את זה, אני רק אצא לעשות פה שייר סקרין בזום. שנייה. אנחנו שומעים את זה אגב, אם זה אצלך, שמענו את זה קודם. כן, אני אעשה פה רגע share screen. רק רגע. איפה אני, רגע, רגע, איפה השאר סאונד פה? אנחנו שומעים את הסאונד, רפאל. בעצם הקנון נבנה לאט לאט על ה... איך בעצם הקלים נבנה? לא יודע מה
נעצור את זה כאן. רפי, חני מתלהבת מהמוזיקה, איך שזה נשמע חבל על הזמן ברמקול שלה. מי זה, את מי שמענו לפחות? זה לא היה רפי, נכון? לא, זה היה פחלבל. פחלבל הוא מלחין ברוקי, מתקופת הברוק, אזור 1600 בערך, משהו כזה, אם אני לא טועה. אוקיי. תכתבו פחלבל, קאנן, אוקיי, C-A-N-O-N, עם D major. ברגע שתכתבו פחלבל, ישר יבוא לכם את זה, זה כל כך מפורסם שכאילו... בנו על זה המון המון דברים. עכשיו, הנה, אני יכול עכשיו להשמיע לכם, אם אני לא טועה, זה השיר של מרון 5. זה אותו קנון? כן, כן, ממש ככה. יש איזה memory. עכשיו, תגידו לי אם זה העתקה או לא העתקה, זה כבר אתם תחליטו לבד. קודם כל, יש לנו... זכויות יוצרים, סליחה, זה הג'וזיקו שלנו. יש לנו זכויות יוצרים עד 70 שנה, ואז מהמלחין, כאילו, ופחלבל כבר עברו שנים מאז שהוא מת, אז כל אחד עושה מה שהוא רוצה. אגב, יאני גם ניגן את זה, אם אני לא טועה, מי שמכיר את זה. יאני, מלחין יווני כזה שעושה הרבה הרבה... אוקיי. זה. אז אני אחפש את זה שנייה אחת. איך זה נקרא, מרון 5? כן, ממורי, אתה מכיר את הלהקה? כן, מהלהקה אני מכיר, ממורי, מרון... הנה, אני אקבל עכשיו, שנייה. רגע. רגע, מקבל... שמות. Good grammar. אני כבר עם הגרמר לי אז מה. גרמר לי. קפה של מוצא. בקרוב תשתו בה. בקרוב אני... לא, זה לא זה. הנה, memories של מרון 5? כן. אתה רוצה לשים את זה? כן, מעולה. הכי טוב. הנה. רק שנייה. תראו מה זה אחד לאחד. Cheers to the ones that we got. Cheers to the wish you were here but you're not, cause the dreams bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones that are there. Toast to the ones that we lost on the way, cause the dreams bring back all the memories and the memories bring back you. There's a time that I remember, and I did not know no pain. When I believed in forever, everything would stay the same. Now my heart feels like December, when somebody said... Yeah. עכשיו, אני יכול להשאיר על זה שיר נוסף. תשאיר את זה עובד? כן, אוקיי. אני חוזר לחפור, סליחה. אבל ראינו כמה שירים אפשר לבנות על מהלך כזה, או יותר נכון, וריאציה של המהלך הזה, כי המהלך הזה פה נשבר. אוקיי? המהלך הזה נשבר, אני בוא... אני רגע... אני לא יודע אם ישמעו את הפסנתר מכאן, אתם שומעים אותי עכשיו טוב? כן, שומעים אותך טוב. אמרנו... Woman, no cry. עכשיו, אוקיי, אני רוצה לעצור פה. Let it be. עכשיו, שוב,
יש פה המון המון שירים שבנויים על המהלך הזה, או על וריאציה של המהלך הזה, וזה לא משנה מה. וזה לא נקראת העתקה, כי מה שקורה זה שמלחינים טיפה משנים את המנגינה כמו שמרון פייב עשו, והנה, תפס. אז עכשיו אני חייב להשמיע את מה שרציתי להשמיע מקודם, רפאל, כי יש פה גם את Let It Be וגם No Woman No Cry, זה כנראה בדיוק אותה הרמוניה, אבל אתה תגיד לי אם זה נכון. אני יכול להשמיע, יש פה הרבה שירים, הם עוברים ביניהם נורא מהר. אפשר? כן. אז הנה, בבקשה. טוב. It's just two songs that seem to love it. Forever young, three songs. נכון, Forever young זה באמת דוגמה שרציתי להגיע אליה. ניתן לראות קצת. כמה שירים, אה? זה כל יפה בזה. ו-Forever Young זה ממש ככה, ממש אחד לאחד, ואתם יודעים מה, אני אשמיע עוד שיר עכשיו על זה, על המהלך הזה ככה ש... כמה זה נתחל לנו. להשתיק? כן. מישהו מכיר את השיר One Day של מתיסיהו? כן. One Day של מתיסיהו זה בדיוק ככה. אוקיי, טוב, נראה לי שבתחלנו את זה מכל הכיוונים ואני מקווה שזה ברור. שוב, זה לא, ה-Let It Be והשירים לא תמיד כולם אותם מהלכים, אבל זה סביב אותו מהלך, כמעט אותו מהלך של פחלבל, כי פחלבל בעצם מה שהוא עשה, הוא עשה דבר שנקרא סקוונס, הוא פשוט קפץ כל פעם מחמישה צעדים, זאת אומרת, הוא קפץ מדו עד לסול. אוקיי, דו, סול, למי. אוקיי, לא משנה כרגע. דו, סי, לה, סול. אוקיי? לה, סול, פה, מי, אוקיי? ואז שוב חזק זה, אוקיי? אבל שוב, גם השירים שהשמעתי, הם סביב אותו מהלך, לא בדיוק כמו פחלבל, אבל מאוד מאוד מזכיר את זה, אוקיי? עכשיו, אנחנו אוהבים את זה, כי זה נתחל לנו, וזה מוכר לנו, וזה כיף לנו, והכל ביחד, אוקיי? ומלד זה ככה זה נורא מוכר, וזה לא ייחשב העתקה, אוקיי? עכשיו לגבי טיפה העתקה משירים, אוקיי? אני ארקש ממך עידן, להשמיע את Back to Black של אמי ויינהאוס, שיר מאוד מאוד יפה. אוקיי, עוד מוצא אותו. נשמע אותו קצת, בית פזמון אפילו. עכשיו, אני אשאל אתכם למה זה העתקה. בעיניי זה סוג של, אני לא יודעת להגיד זה העתקה, אבל לא יודע, מרגישתי שהם נורא נורא לקחו מהלחן של Back to Black, לשיר הבא שאני אגיד לך, של עדן בן זקן, שנקרא תל אביב בלילה. שומעים? זה Back to Black, כן? כן. שימו טוב ללחן. Trouble track.
בסדר, רפי, להביא עוד? רק טיפה לפזמון. אוקיי. אוי. רגע, אני אראית את זה דבר מהר לפזמון. נעצור פה. אוקיי. עכשיו נשמע את תל אביב בלילה של עדן בן זקן, בסדר? עכשיו, טוב שהם לא עשו את זה, אני קצת ביקורתי על השיר הזה, כי זה ממש ממש אותו קצב, אוקיי? זה כמעט, הם ממש כמעט שמעו את השיר ולא יודע. לשים אותו? כן, כן. אוקיי, רגע. יאן, תודה רבה לך על כל העזרה. מה, תודה לך? להעביר לפזמון, אפי? מה? הנה, עכשיו, כן. הנה, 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 זה פזמון. וואו. And I go back to Rafi. תגידו לי, מה אתם, זה עתקה או לא עתקה? וואי, וואי, לא יודע, אני באמת... רגע, אולי תשמעו את זה, וזה עבר, וכולם אוהבים את השיר, כי זה עדן בן זקן, וכולם גם קוראים, כאילו, הרבה גם אוהבים את אני ויינאוס, אבל שוב, אנחנו כאנשים, לאו דווקא מוזיקאים, חשוב גם שנהיה ביקורתיים, ונדע, לשים את האצבע, איפה זה מוכר לנו, מה מוכר לנו. אני, לדעתי, זה סוג של העתקה, כי זה ממש, הוא כמעט לקח את השיר, וטיפה שינה ממנו מהמנגינה. אין לי בעיה שתיקח את האקורדים, אבל שינה טיפה את המנגינה, שזה לא יזכיר כל כך את השיר, אני לא יודע. אני בכל אופן נשמע העתקה, אוקיי? עכשיו אני אתן לכם עוד דוגמה, אוקיי? תשים רגע את Shape of You של עומר אדם. לא, של עומר אדם. Shape of You. של עד שירן. ותכף גם תבינו למה אמרתי עומר אדם, אוקיי? Shape of you עושים. Shape of you, אוקיי. אנחנו ניקח, אגב, רפי, יש לנו משהו כמו 15 דקות לטובת כל מי שנשאר איתנו, אז אני אעשה את השיר הזה, ושל עד שירן, נכון? Shape of you? כן, כן, אני ממש אשמע כמה חלקים קטנים וזהו, ואז נסכם את זה. נסכם. כן, אוקיי, אז הנה Shape of you של עד שירן, מה, הלכת לפזמון? זה? זה אפילו מספיק רק זה. אוקיי, תעצור את זה. אוקיי. עכשיו תחפש, מישהו חיבר את עומר אדם, החברות שלך עם Shape of you. תכתוב עומר אדם ואולי עד שירן, כל החברות שלך, כאילו. החברות שלך? כן, עומר אדם, ואז תמצא אולי גרסה שכאילו מישהו חיבר את הקפלה של עומר אדם עם החברות שלה, כאילו. זה כבר אני צריך לחפש ביוטיוב, רק שנייה. רגע... התקלת אותי פה את זה, רגע, עומר אדם, החברות שלך... רימי? למה אתה שמיע? החברות שלך, אוקיי. שמיע את זה וזהו. הנה. תריס טיפה קדימה. שקורית לי, אני בא, כבר לא זורק את העניבה.
דומה, דומה לשיר פוביו? דומה? דומה? אני יכול להגיד לכם מה הוא יותר מזה עשה. הוא לקח את המנגינה מאחורה של שיר פוביו, והדביק על השיר. אוקיי? אם תשימו טוב באוזניות, תשימו לזה לב, שהוא ממש לקח את המנגינה של השיר הזה, והדביק אחד על אחד. אוקיי? אה, הנה, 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 הנה הגרסה שדיברת עליה, אני אשים את זה שנייה. זה באמת בול אותו דבר, כן. זה תקשיב מה קורה, שימו למה קורה פה. וואו. אז תגידי לי, איפה כל החברות שלך? אני רוצה לראות ידיי, תגידי מה היא הסוף איתך. טוב, זה גניבה, רפי, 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 זה אני לא מתאים לזה. זה גניבה, מה לא? זה גניבה, כן. ממש, אתה רואה שזה כאילו פה... וואו. לא, הוא ממש... אתה רואה כאילו, הוא לקח את ה... הוא שינה פה את המנגינה, כן. אבל מה שהוא עשה, הוא דבר יותר חמור, הוא לקח את השייפ אוביו ושם את זה מאחורה בשיר שלו, של עומר אדם. יואו, אין פה בעיה שאתה יוצא? זהו, אם היו עושים את זה לעומר אדם, היה טובה להם את הצורה, אבל לפה, שום דבר. זה עבר חלק. וואו. אוקיי? טוב. ויותר מזה, בתוך המנגינה של השיר הזה, יש עוד דבר מועתק. הקטע הזה, טרדם, טם, טרדם, טם, טרדם, טם, טרדם, נכון? כן. אז פה... זה בכלל מועתק מנעימת השיקורים. אם אתה רוצה, אתה יכול לשים את זה, השאלה אם יש לנו זמן. רק לשם ההשוואה. כן, בשיר הזה. לא, אבל כשתשים את השיר המקורי שלו, אומר אדם. לא, זה ברח לי רגע, לא. טוב, לא, אנחנו נדלג על זה כי זה ברח לי, סליחה. זה ברח לי, סליחה. לא חשוב, ברח זה ברח. אז רגע, אז אפי, אני רוצה, רגע, אני רוצה לעצור אותך מכמה דברים. אחד, קודם כל, מי זה פה זה? יונה, את יודעת, את רוצה להגיד משהו? לא, נהניתי, כן, נהניתי נורא, זה היה מפתיע, והזדמנות נהדרת, ולשמוע על דברים שלא שומעים, ושכתבתי לעניין, זה שגיליתי שאני רשת מעיוורת, ופתחת לי את האוזניים. מה זה, מה זה? לא הבנתי, זה טיפה מקוטע, סליחה. רק למשפט האחרון את רוצה להגיד? אמרתי שגיליתי, כן, גיליתי שאני יותר חרשת מעיוורת, והצלחת לפתוח לי עיניים במה שהראית לנו עכשיו. אז אני אגיד לך על זה, יונת, שגם כתב לי פה גם אלי, שרוצים עוד מפגש בנושא של מוזיקה, אז זה כבר, רפי, אנחנו נצטרך לבדוק איתך, אבל אני שמח לשמוע את התגובה הזו, יונת, זה ממש משמח. אני אתן גם לחני להגיד משהו, כי אני רואה שהיא נרימת היד הרבה זמן. חני? כן, קודם כל באמת המון תודה מצטרפת ליונת. לגבי ההעתקה, אז לשאול אותך, רפי, א', איפה כל הקטע של זכויות יוצרים פה? והאמת שיש הרבה מאוד שירים, אני לא מדברת על אלה של מתרגמים אותם ממש, כמו מיוונית או מכל מיני שפות, אבל יש מאוד, הרבה מאוד שירים שעושים את זה. זמרים, שירים, אמנים. זאת אומרת, וזה די עובר חלק, גם בישראל, כאילו, שמעתיקים, לא זוכרת את מי עוד שימו כזה שבאמת לקח רק קטעים משירים אחרים והלבישו. ויש פה את העניין של באמת איפה הזכויות יוצרים פה אז. שאלה לאורך דין, לא? קודם כל, כן. בנושא הזה אני לא מתמצא כל כך, אבל אני יכול להגיד לכם שזה קצת פרוץ, ויש עם זה המון, אני קראתי דווקא, אני קראתי כמה דברים על זכויות יוצרים, אני צריך לקרוא על זה שוב, אבל זה... וגם, זה נורא נורא פרוט, כולם משחקים על זה שכן, לקחתי, לא לקחתי ממש את המגינה, לקחתי רק את הליווי, לקחתי רק את זה, לקחתי רק את זה, אבל יותר מזה, היום גם ממש תובעים גם על דבר כזה, למשל, מה שאומר אדם עשה עם שייפ אוביו, והוא עשה את זה, אם תקשיבו טוב באוזניות, אתם תשימו לב שלקחת גם מאחורה של שייפ אוביו ממש להשתמש בזה, לא, לא, תקשיבו לכלים, כי הוא לא עושה את זה, המגינה עושה את זה בכלים, תקשיבו טוב לזה, על דבר כזה אפשר לתבוע אותו ממש. ושאלו, אין כאן שום תירוצים, זה לא שזה... אז רפי, אני רוצה, דבר ראשון, אנחנו כבר 5:15, אני רוצה דבר ראשון להגיד לך תודה ענקית, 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 היה מאלף, ובאת כמו, אתה יודע, כמו שהקבוצה ככה נמצאת באיזה הפסד, כי אמרנו לכולם שמגיע היום הדעת 2, ואפי טריגר, ובסוף עלה שחקן מחליף, ועשה את ההצגה הרבה יותר שווה,
אז היית שחקן חיזוק מדהים, וגם כותבים פה, ואני ממש אשמח לעשות מפגש נוסף, אולי באמת בנושא של מוזיקה, אז היית מדהים, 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 כותב לך, יש פה שני אלים שכתבו לך, ויונת אמרה את זה, ועוד מוכרים פה כפיים, אבי, אבי זה כפיים או שזה הרמת יד? אני אתן לך רגע להגיד. אבי? זה הרמת יד, זה גם כפיים, אבל זה גם להגיד תודה, ואני זורק לך רפול איזשהו נושא, לחשוב עליו, אני מוכן לעזור, הקשר של בין מוזיקה לבין עיבוד. ואפשר לתת הרבה הרבה דוגמאות, איך אפשר לקחת שיר ממקום אחד ולזרוק אותו לצד. השדרה של עיבודים, כן, הנושא מדהים. אופה, מגניב, מגניב. המוזיקה, העיבוד ומה שביניהם. עשיתי את זה בתיכון, כן, פעם. כאילו, יותר פעם. השוואה של עיבודים עשיתי את זה, כן, אבל למה לא? בהחלט. ואפשר לחשוב על זה. מדהים, אבי, רעיון מצוין, אני בעד, אז הנה רפאל, יש פה איזה רעיון ששווה לחשוב עליו, ושוב תודה לך, אני רוצה בזמן שנשאר, יש לנו פה עוד בסך הכל 16 משתתפים, שזה לא מעט, מתחשב בזה שנשארו פה הרבה, שלא ידעו לקראת מה נכנסים, א', להזכיר לכם, ואפשר לעשות את זה גם פה בצ'אט, לכתוב לנו את המיילים שלכם כדי להיות ברשימת תפוצה, מי שלא קיבל מאיתנו היום מייל, הוא כנראה לא ברשימת תפוצה, אנחנו יכולים לשתף פה את הלינק, אבל הבנתי שהרבה פעמים הלינקים שאנחנו משתפים פה בצ'אט, הם לא לחיצים. ולכן, דרך נוספת לעשות את זה, היא פשוט לכתוב לנו את המייל שלכם, אפשר גם בפרטים, לא רוצים שכולם יראו אותו, ואנחנו נדאג לשים אתכם ברשימת תפוצה, כדי שתקבלו מאיתנו עדכונים על המפגשים הבאים. אז זה ככה הערה שחשובה לי. אני אזכיר בקצרה את המפגשים של המשך השבוע, ובזה נסכם את היום. אז יש לנו אלם קרן. עידן. כן? יש לי איזושהי שאלה קטנה בקשר לסיסמאות של הזום. כן. היום זה היה עם סיסמה ולא הבנתי איך אני זה. אז איך אני פותרת את זה כאילו. אז כל השבוע זה אותו לינק, אותו שם, אותו מיטינג איי-די ואותה סיסמה. איך פותרים את זה? כמו שהסתדר לך היום? לא, אבל קיבלתי כאילו מצלצול כזה, שכאילו... שמה? לא יודעת. זה זום, אנחנו... ממש הסתבכתי עם זה, אני בדרך כלל, אתה רואה אותי יותר מוקדם, אני ברבע לארבע כבר זה, אבל לא יודעת, ממש הסתבכתי עם זה היום. רגע, השאלה דרך מה התחברת? אם התחברת דרך האייפון. טלפון? או שהתחבר לא. דרך האפליקציה. דרך האפליקציה. אוקיי. זה אני לא יודע. אני לא יודע גם. אולי משהו בחיבוריות לאינטרנט, לא יודע. לא, הם רצו שאני אקיש את הסיסמה, אבל אני לא ידעתי מה הסיסמה, איפה אני אמורה למצוא את, כאילו, את הסיסמה של זה. תדביקי יש... פשוט את הלינק של היום וזהו, הלינק הזה... כן, זה מה ש... מה, הסיסמה היא 07-30-06. אוקיי. נכון. זהו, שאני לא ראיתי איפה היא כתובה. תסתכלי מלמעלה. חוץ מהמספר 9 ספרות, שזה מספר החדר, מתחתיו יש גם את הפאסוורד, את ה-6 ספרות של הסיסמה, וריאל טיים, כאילו, הזמן של השידור. אז הנה, רציתי פה לכולם, תודה דימה וליאור, אתם מדהימים. יהודי, רשמתי פה גם בצ'אט לכולם את שוב את הלינק ואת השם חדר וסיסמה, אז את יכולה לשמור את זה גם אצלך בנוטס, איפה שנוח לך. אנחנו גם נשלח שוב מייל מחר, אז יהיה לך את זה גם שם. אני מזכיר בזריזות על המפגשים הבאים שלנו, ובזה נסכם. מחר אנחנו עושים מפגש עם צוות כבאות והצלה, אני מקווה שהם יגיעו ולא יבריזו לנו כמו היום. יום שלישי, אנחנו עושים מפגש עם עדי קושניר ואבי אשר. אני מקווה שביום שלישי יהיה לנו את ההזדמנות, את הזכות לארח מפתח מאפליקציית Envision, שהוא יספר לנו על המניעים שלו, על השיפורים שצפויים, ועוד כל מיני דברים טובים שקשורים באפליקציית Envision. אם לא, אנחנו נדבר על כיצד בכלל טכנולוגיות מסייעות מתפתחות, מה מניע חברות לעסוק בכך, אילו דוגמאות יש, ועוד זה עם עדי קושניר ואבי אשר. ביום רביעי,
מפגש עם רוני אוחיון, ספורטאית פרלימפית, שחקנית סנטר בנבחרת ישראל בכדורשער. על מה זה בכלל להיות ספורטאית פרלימפית, ואיך בכלל להתמודד עם זה שהאולימפיאדה כרגע בוטלה, יהיה מפגש מעניין ומעורר השראה, אני מאמין. וביום חמישי, מפגש עם ראובן ברון, על מפגש המשך, צריך לומר, על נגישות לעיוורים במרחב הציבורי. אנחנו נשלח את הכל במיילים. מרק, אני פספסתי משהו? לא יודע, נראה לי, אמרת הכל, אם יש בטח למישהו יש קושי שאלה, מזמנים לפנות או אולי לאדם לכתוב גם בקבוצה. מעולה. מעולה. אז מרק, שוב תודה רבה לך על העבודה המדהימה שאתה עושה מאחורי הקלעים, ואני מתנצל מעומק הלב, בשמי ובשם מרק, ובשם כולנו, שבסוף היום הדס שטייף ואפי טריגר לא הגיעו כפי שאמרו לנו שיגיעו. דיברנו איתם גם היום בבוקר, ולצערנו זה לא קרה. אני מקווה שיש להם סיבה טובה למה, אני בטוח שכן, ואני מקווה שבפעם הבאה הם הצליחו. ככה זה כשמנסים להביא אנשים עסוקים. זהו, תודה על הסבלנות שלכם שהייתם איתנו. רפי, תודה ענקית לך. עוד פעם תודה לרפי. תודה רבה. מה שכן, היה מדהים, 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 רפאל, שפו. כל הכבוד. תודה, תודה רבה. אני באמת חשוב לי לשמוע פידבקים, גם טובים, גם לא טובים. זה חשוב לי כדי שאני אוכל לדעת להשתפר. רפאל, באמת, באמת היה טוב. ברים, אני רק רוצה...